רגל לנושאים אחרים. וגם זאת, האמת היא, גם האייטם הבא שלנו. כבדים לא פחות. תודה רבה לך. הוא לא אייטם משפטי בלבד, אלא הוא אייטם ערכי, זה נושא ערכי ועקרוני. שלום לעורך הדין בתיה כהנא דרור, מארגון מבוי סתום, ועורך הדין אביטל רבינוביץ'. שמייצגת את ד', נכון? נכון. אנחנו, בואי תספרי לנו ככה בשני משפטים מה הסיפור הקשה. את יודעת, אנחנו כל השבוע מדברים, או בשבועות האחרונים, על שביתת הרעב של אסיר ביטחוני שעלה לכותרות, הסיפור מאוד מאוד התפרסם. אם להבעיר פה כמעט את המזרח התיכון, פרסו את כיפת ברזל בדרום בגלל שפחדו שבגלל שביתת הרעב שלו העניינים התלקחו, ופה מדובר בשביתת רעב בעיניי לא פחות דרמטית וקשה, אבל לצערנו... פרסו את בתיה כהנא דרור באזור הרבנות הראשית. לא, האמת היא שזה לא מצחיק. זה בגזרה של אזור המרכז. זה נושא מאוד קשה. אנחנו מעזבים בין הדרום למרכז. שביתת רעב של אישה בהיריון כנגד בית הדין הרבני. נכון, ניתחת את זה נכון ואמרת את זה נכון, אז טיפונת רקע. עשים את הדברים בצורה מאוד מדויקת. אני השתלבתי ונכנסתי לתיק הזה סך הכל לפני שבועיים ימים. קיבלתי למשרד הררים של חומרים לאחר 8 שנים שהגברת עברה מסכת איסורים. ד' שיושבת איתנו כאן באולפן, ותכף אנחנו נפנה אלייך. תודה שהצטרפת. עברה מסכת איסורים בבית הדין, כאשר לפני 2 ניתנה אותה החלטה דרמטית, לפיה נלקח הילד, נעקר ממנה והוא עבר לידי האבא, כאשר הדבר הדרמטי והתמוה, אם תרצו ההזוי שנעשה שם, זה שההחלטה של בית הדין ניתנה במעמד צד אחד, בלי אפשרות לתת לגברת ולבא כוחה להגיב על אותה בקשה שניתנה. על אף שהיו טענות נגדו שהוא מתעלל בילד, ד' ובנה שהו במקלט לנשים מוכות, האבא נטען נגדו שהוא אב מתעלל, וניתן הצו הזה לפני 2, במהלך השנתיים האחרונות הוא לא מומש, נכון? נכון. הילד לא עבר לרשות האבא, היו הסדרי ראייה, והנה לפני כמה זמן? לפני שבועיים 3. הילד הלך לפגוש את האבא, ואולי פשוט האבא לא החזיר אותו מהמפגש. נכון. נכון? ואני קוראת לזה חטיפה. חטיפה. ככה אני קוראת לזה, אני לא חושבת שזה פחות חמור מזה, ובואו נוסיף לנושא הזה שההחלטה ניתנה במעמד צד אחד, היא ניתנה בעקבות ראיות פסולות שהוגשו בתיק, היא ניתנה לאחר תזכירים חד משמעיים שטובת הילד תהיה אצל האם, ומשהו קרה. משהו קרה, ואת אותו משהו הזה ניסיתי לפענח באמצעות בית הדין, ולא ניתנה תשובה. ד', בוקר טוב. את הגעת למצב כזה שאת לא רואה שום אפשרות אחרת חוץ מלשבות רעב כשאת בהיריון, שזה עסק מאוד מאוד קיצוני ומסוכן? יש לי אחריות קודם כל כלפי הבן הבכור שלי. אני אימא. אני חושבת שאין לי אפשרות אחרת. ניסינו לפנות לבית הדין, ניסינו לפנות לבית הדין הגדול, ואף אחד לא נותן לי תשובה. מה את שומעת מהם? מה הם אומרים לך? יש פסקי דין חסויים שלא ניתנים לא לי ולא לעורכת דיני. זאת אומרת, הם אפילו חסויים ממך, כן. שאת האימא של הילד שעליו מדובר. אין דבר כזה. הילד שלך בן 8, נכון? לא מדובר בתינוק שאי אפשר לשמוע מה הוא אומר, ואת אומרת שלילד עצמו יש עמדה בסיפור הזה, נכון? זה מה שאני מבקשת. מה אומר הילד? אני שובתת רעב בשביל שבית הדין ישמע את הילד. שיקח אותו, שישמע אותו. הם לא שמעו אפילו את הילד. הם שמעו את הילד לפני 1.5 שנה, אחרי פסק דין שניתן להעביר את הילד לאבא, ואז הם החליטו להשאיר את הילד אצלי לתקופה ולתת לאבא הסדרי ראייה. וכך זה היה עד לפני חודש. ומה אומר הילד? את מתארת מפגשים מאוד קשים של הילד עם אבא שלו, אפילו במסגרת הסדרי הראייה, נכון? הילד מביע מחאה. הילד עצוב שהוא חוזר מלינה אצל האבא. העצבות שלו והכאב שלו מתבטאים גם בהקאות שהוא חוזר משם. הוא בוכה, הוא חוזר עם סימני אלימות. פעם אחת התקשרה אליי השכנה של האבא ואמרה לי, תשמעי, הילד היה אצלי בבית, וראיתי שהעין שלו נפוחה, ושאלתי את האבא מה זה, אז הוא אמר דלקת, והצעתי לו קרם, אז הוא אמר, לא צריך. ורואים שזה אלימות. התחננתי אליה שתיגש לרווחה והיא פוחדת. עורך דין בתיה כהנא דרור, את עוסקת הרבה ברבנות הראשית ובכל האתגרים שהיא מציבה. אנחנו בתקופה כזאת שמאתגרים את הרבנות באופן כללי, לא רק על הנושאים האלה. יכול להיות אבל שיש פה שני צדדים, את יודעת, שאם נביא את הבעל, הוא יושב כאן ויספר סיפור אחר, כמו שקורה בהרבה מאוד מקרים של
זוגות, והרבנות הראשית פשוט בחרו בצד. נכון. ולא שמעו את הצד של האמא. כן, יכול להיות. תראו, אני לא מכירה את הפרטים, ואני לא רוצה להיכנס ולחוות ייעוץ משפטי עכשיו וזה. אני לא מכירה. אבל יש פה עכשיו משהו סדרתי. יום אחרי יום נחשף עוד סיפור. אני יושבת באולפנים, אני רצה בין אולפנים לספר על עוד אישה שלקחו לה 3 ילדים והעבירו מחזקתו של הרבנות. של בתי הדין הרבנים. יש פה, אנחנו נמצאים בנקודת שבר של החברה הישראלית מול הממסד הדתי, אין ספק. עם סיפור הגיור ואם כל הדברים, ניקח את כל הדברים ביחד, אנחנו בהחלט נמצאים באיזושהי נקודת שבר, נקודה שאפשר להגיד שהחברה הישראלית איבדה טוטלית את האמון. זה לא שלא היו דברים וסיפורים גם קודם, עכשיו הדברים פשוט צפים, פשוט מקשיבים להם. אנחנו גם הגענו למקום שהמערכת הפוליטית לא נותנת לנו מענה. בקונסטלציה הפוליטית כרגע אנחנו יודעים בגלל המפלגות החרדיות? לגמרי. הממשלה פה אחוזה בקונספט, בענייני דת ומדינה. אנחנו לא יכולים לבחון הסדרים בנושא של דת ומדינה, הסדרי סטטוס קוו מחדש, דברים שבוודאי צריכים להיבחן מחדש. זה נורא מעניין, אנחנו שלושתנו נשים דתיות, יועז גם כן יגדיר את עצמו. לא אישה, אני לא יודעת אם דתית. לפעמים אני, כן. אבל כולנו... אני יכולה להעיד. אני אומרת, אנחנו צריכים לשאול את השאלה הזאת, איך הגענו למצב שבית הדין הרבני, שלושתנו נשים דתיות, ועוד הרבה גברים ונשים, גם דתיים, זה לא מפתיע, כן. רואים בכתובת הזאת, כתובת שצריך להילחם בה ולבקר אותה, אבל אנחנו רגע נצא להפסקת פרסומות, ואנחנו נחזור אחרי הפרסומות כדי לדבר שוב עם ד' ולשמוע עוד קצת ממנה ולדבר על הנושא באופן כללי. תודה רבה. תודה מאיה. אנחנו חוזרים אלייך, עורך הדין בתיה כהנא דרור, ואנחנו ביחד עם עורך הדין אביטל רבינוביץ', ותכף נדבר גם עם ד' ששובתת רעב בעקבות ההחלטה לקחת ממנה את בנה ולהעבירו לידיים של אביו המתעלל, ממה שאנחנו מצליחים להבין. בתיה, לפני שיצאנו לפרסומות, אנחנו שאלנו את השאלה איך זה יכול להיות כולנו כאן באולפן נשים דתיות, ואנשים בכלל שמכבדים את הדת ואת מקומו של אולי, את מקומו העקרוני של בית הדין הרבני, ומוצאים, אתן מוצאות את עצמכם, וחלק גדול מוצאים את עצמם במלחמה מול המוסד הזה. כן. תראי, דברים שהיו נכונים לפעם, הרי תכליתו כביכול של המונופול הרבני בענייני מעמד אישי היה באמת לשמור על איזשהו צביון יהודי, וזה היה אולי מאוד נכון להסדרי סטטוס קוו של בן גוריון וכו'. היום באמת המוסד הזה הפך להיות יותר ויותר עם הזמן, בדיוק פועל הפוך לתכלית שלשמה המונופול נועד לשמור. כי היום באמת הוא ההפך. הוא באמת סוכן שמרחיק את המדינה היהודית מלהיות יהודית, בגלל שהפער כל כך גדול בין מה שקורה בפועל בבתי הדין הרבנים לבין מה שאנחנו רואים את היהדות, לבין מה שאנחנו מצפים. אני יכולה להגיד ללא כחל וסרק שהיום יש עבודת אלילים פרופר בתוך המוסד הזה שנקרא בית דין רבני. עבודת אלילים. מה זה עבודת אלילים? עבודת אלילים זה שלוקחים, שכל האינטגריטי ההלכתי מופנה כלפי כל מיני לשמור על המוסד הזה. ועל הכוח. ועל הכוח שלהם ועל השליטה שלהם, אבל לשמור, והם מגייסים את ההלכה לטובת העניין הזה. והם באמת לא משתמשים בהלכה כדי לבוא ולשרת את הציבור, לתת פתרונות, וזה מרחיק אותנו מהרעיון של מדינה יהודית. ולכן, אני אומרת, אנחנו כנשים דתיות שמכירות את ההלכה, יש לנו ציפיות מהמדינה היהודית, אנחנו רואים שזה לא, היום זה לא בא לידי ביטוי. בתיה, בואי, לדעת, היית מחוברת למגזר הזה, לממסד הזה לפני הסיפור האישי שלך? אז נקלט בעצם לאיזה אירוע דתי, משפחה מסורתית שכיבדה את אבל נקלט לאיזה אירוע שלא בשליטתך, עם הממסד הדתי. ואת החלטת לפנות למשהו שהוא מאוד מאוד, אמצעי מאוד מאוד קיצוני, של שביתת רעב, שאנחנו אגב השבוע ראינו מה היא יכולה לעשות למוטט מדינה שלמה, ואולי אפילו את כל האזור. למרות שאת בהיריון וזה מעשה מאוד מאוד קיצוני, למה בחרת לנקוט בהליך הזה הספציפי? קודם כל אני אימא לילד שכבר ילדתי, ילד שסובל, ילד שלא טוב לו, ילד שליד פקידי הרווחה צועק, אמא אבא מרביץ לי, והפקידת הרווחה אומרת לי, תתנתקי ממנו ותלכי לאוטו ותתני לו לרוץ אחרי האוטו. אני לא מבינה את זה, אני חושבת בדרכים אחרות. אני חושבת שאם קולי לא נשמע למען הילד, אז אולי קולי השקט יישמע, אולי
הדיינים יראו אותי שאני ממש נשארת שם, שאני לא מתכוונת ללכת. את עדיין סומכת עליהם, על הרבנים, על הדיינים. על איזושהי תחושת מוסר שאולי תתעורר בהם כשהם יראו אותך שובתת רעב. אז בואי ניתן תגובה של הרבנים. כן, קיבלנו איזושהי תגובה מאוד טכנית מהנהלת בתי הדין הרבניים. נמסר כי זכותה של המבקשת לפנות בהליך ערעורי לבית הדין הגדול. אביטל, אנחנו באמת... אני רוצה להגיד על זה כמה דברים. משפט אחד, כי אנחנו חייבים לסיים. משפט אחד. אנחנו מאוד רוצים להגיש הליך ערעורי לבית הדין הרבני הגדול, אלא שידינו כבולות מסיבה מאוד מוזרה, הייתי אומרת. כאשר הגעתי לבית הדין הרבני סוף שבוע שעבר כדי לבדוק איזו החלטה ניתנה בתיק, כי הבנתי שקרה משהו לאור העובדה שהבן נלקח. ההחלטה מוסתרת מכם. נאמר לנו שההחלטה / התזכיר חסוי. זאת אומרת, גם אם אני רוצה לתקוף את אותה החלטה, אין לי את הכלים. טוב, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור הזה. חשוב להגיד שגם אם היא תגיש ערעור, הסיכוי שהיא תגיע לערעור זה יהיה עוד שנה, שנתיים. אין דיינים היום, המערכת הפוליטית כשלה, אין מינוי דיינים, לא לגדול. צריך להגיד, היא מועמדת להיות מנכ"לית של בתי הדין הרבניים, אז אולי... חזון אחרית הימים. בתיה כהנא-דרור, אביטל רבינוביץ', אנחנו חייבים לסיים. משפט אחד אחרון, שלא יישמע שאנחנו קוטלים את המוסד כמוסד. יש הרכבים מצוינים. בתיה כותלת את המוסד. אני גם כותלת וגם מצפה לאלטרנטיבה, כמו שיש בגיור. וחשוב שגם זה ייאמר. תודה רבה, דלת, תודה רבה שהצטרפת אלינו. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי זה, ואני רוצה להגיד לך שאת יודעת, זה קצת אמרת, איך זה שכולם פה יושבים, כי לא הבאת מישהו שתומך ברבנות. יש כאלה, אנחנו פה ושם שומעים... בוא, אני אגיד לך משהו, לא צריך להביא מישהו שתומך ברבנות, כי המדינה תומכת במוסד הזה, והמוסד הזה מקבל את הכוח שלו. יש גם אנשים שהם לא המדינה אין אף אחד שיכול לבוא לפה ולשבת ולנמק בצורה הגיונית, עם אינטגריטי, להגיד למה המוסד הזה צריך להמשיך לקבל מונופול שהוא מתייחס בצורה אנטי-יהודית. אני לא חובב רבנות, אבל אני בטוח שאם תמצאי כאלה... להציל לשוק מיד עושקו, זה הדבר האחרון שהמוסד הזה עושה. תמצאי כאלה שתומכים גם במוסד הזה, כמו שתומכים פה בכל מקום, פרלמנט הבוקר שלנו. כן, והאמת היא שיש לנו נושאים שקשורים ולא קשורים לפרלמנט הבוקר שלנו. נגיד שלום, אמילי מואטי, עורך דין טלי גוטליב, בוקר טוב, אלדד יניב, בוקר